דיברנו והזכרנו כמה פעמים בתוכנית הזאת, באמת את המילים אלרגיה לחופש הגדול. שלום, בוקר טוב לטליה ניסים, מאמנת מנטלית ורגשית, יועצת חינוכית, מומחית בתחומי גיל ההתבגרות, העצמה ומניעת נשירה. שלום טליה. שלום רחל, בוקר טוב. בוקר אור. אז באמת נראה שקיימת תופעה אצל אמהות תחת הכותרת אלרגיה לחופש הגדול. מפתחים פתאום כאבי ראש, כאבי גב, עייפות יתר, ודווקא בתקופה הזו של השנה. אז אנחנו מחפשים בעיקר כלים כדי להקל על התופעה. כן, בשמחה. קודם כל, אני אתן איזשהו הסבר קצר כדי להבין איך המערכת שלנו עובדת. בהחלט. ומשם אנחנו נתקדם לחלק הפרקטי. אז אני חושבת היום אנשים כבר מבינים שיש קשר בין הנפש לגוף, וכשחווים תופעות גופניות שאין להם באמת הסבר פיזי, מבינים שיש פה איזה משהו מעולם הרגש, הנפש, משהו שהפעיל את זה, אבל איך באמת זה עובד? אז הנפש באמת יושבת ממש בגוף. יש לנו על זה מקורות גם בחז"ל, והיום כבר להבדיל עולם המחקר לאט לאט הולך ומצליח לשקף את הדברים ברמה המדעית. והנפש היא ממש יושבת בדם, כמו שכתוב בספר דברים, אדם הוא הנפש. יש לנו עוד מקורות שלא נרחיב כרגע, וכשקורה משהו בנפש, שאנחנו לא מודעים אליו, או לא יכולים להקל אותו או להכיל אותו, אז הדברים יתבטאו בגוף. אני אתן דוגמה רגע פשוטה מחיי היום-יום, כשיש למשל לחץ לפני משהו מאוד מאוד גדול, לפני מבחן או איזשהו אירוע, אז חווים תופעות גופניות. לפעמים במערכת העיכול, לפעמים יש כאב ראש, לפעמים יש בחילות, וזה באמת כתוצאה מלחץ. עוד דוגמה גם כן מאוד נפוצה, כשיש עומסים מאוד גדולים בחיים, בעבודה הרבה פעמים, ולא מצליחים לקחת חופש, פתאום נהיים חולים. פתאום נתפס הגב, או פתאום יש איזשהו וירוס. על אותו משקל גם כן זה מה שקורה בחופש הגדול, כשיש על האימהות יותר עומס. התרבות המערבית שהיא ככה חלחלה לעשייה היומיומית שלנו, של הרבה עשייה, הרבה הספקים, המון לחצים, גורמת בעצם למערכת להיכנס מלכתחילה לסטרס. וכשמגיע החופש הגדול, והאימהות מרגישות שיש עליהם עוד יותר אחריות, ועוד יותר עכשיו, יש פה זמן פנוי שהן צריכות להעסיק את הילדים, ומה עושים עם כל הסיפור הזה של החופש, על רמת הלחץ באופן לא מודע. כן, כי את אמורה להיות עכשיו גם צוות הוואי ובידור, גם צוות הסעדה, גם כאילו פתאום את כל כך הרבה תפקידים. גם פסיכולוגית לפעמים. או פסיכולוגית ועובדת סוציאלית ומורה וגננת ומגשרת. נכון. בנוסף לתפקוד היומיומי שכשעדיין נמשיך בשוטף, את עדיין עובדת וכו', ואיך מחזיקים את כל הסיפור הזה. אז באמת החלק החשוב הוא קודם כל שנקרא לזה בשם, ונבין שרגע יש פה עומס יתר. וכשיש עומס יתר על המערכת, אי אפשר להמשיך לתפקד כאילו הכל רגיל. אז התופעות הגופניות בעצם זה סוג של ביטוי של הנפש, שבא ומאותתת לנו, תקשיבי, יש עלייך יותר מדי עומס, בואי תעשי רגע הפסקה, תעשי עצירה, בואי נראה רגע איך אפשר להמשיך אחרת, כי החופש הוא נמצא, אי אפשר להעלים אותו. כן. אז בואי נראה על כמה כלים, איך אפשר לנהל את הלוז קצת אחרת, וגם כן את העולם הפנימי שלנו. כן. עוד דבר שגם כן אגב גורם לתופעות גופניות, זה התניות ברמה המנטלית, בתת מודע, ככל שנשים חוו בעצמם וחוו בסביבתם את הלחץ מהחופש הגדול ואת העומס הבלתי אפשרי כמעט, אז מה שקורה כשמגיע החופש הבא, שזה עכשיו בעצם, אז אוטומטית ההתניה הזו יושבת שם בתת מודע והיא כבר מעלה את רמת הלחץ. עוד לא קרה שום דבר. את לא יודעת איך שתפקידי החופש, את יכול להיות שיש לך הרבה יותר כוחות, אולי הילדים שלך יותר גדולים, הם יכולים להתנהל עצמאית, אבל משהו שם כבר מפעיל את זה. זה כמו שאמרה לי פעם, באמת מישהי, אני יודעת שאני אחזור עכשיו הביתה ויהיה בלגן. אמרתי לה, ואולי לא, אולי הילדים היום החליטו להפתיע אותך ולסדר את הבית. יפה, אז אני רוצה לקחת ממש את האולי לא הזה, ולשים אותו פה ממש ככלי ראשון, ולהציע באמת לאמהות ששומעות אותנו ומזדהות עם הדברים. אולי אפשר אחרת, אולי החופש הזה לא כל כך גדול עלייך, אולי אפשר אחרת. אז הכלי הראשון, ממש פרקטי, אני ממליצה לקחת איזושהי אפילו טבלה, דף, ממש ליצור טבלה של כל החופש הגדול, של כל הימים, ולסמן לך באיזה תקופה ילדים במסגרות. איזה תקופה הם לא כל כך צריכים את העזרה שלך, ממש נגיד זה שבתות, הם רגילים לנהל את עצמם בשבת, ואז לסמן לך את התקופה ששם באמת צריך אותך יותר מבחינת נוכחות, מבחינת טכנית, מבחינת עשייה. זה קודם כל יכניס אותך לפרופורציות, וקצת יפחיד את הלחץ הזה שיושב שם, ובעצם כשאנחנו רואים משהו כגורם מאיים, אוטומטית כל המערכת נכנסת למצב הישרדותי. כשאת רואה את החופש הגדול כגורם מאיים, אוטומטית את כבר,
היכולות שלך כבר פוחתות, כי את נכנסת למצב התערבותי. אבל אם את באמת רואה על היומן, על אותה טבלה, שבעצם חלק מהזמן יש קייטנה, ובחלק מהזמן אולי פתאום הם הולכים לסבתא, ואת פתאום רואה שהשד לא כזה נורא. נכון, זה מכניס לך את זה לפרופורציה האמיתית. כי את מגיעה עם איזושהי חוויה, וכשאת רואה את הדברים על נייר, את בעצם, זה מוריד לך את זה רגע לקרקע, ושם לך את הדברים בפרופורציות. פרופורציות וסדר, זה אחד הדברים שמפחיתים את הלחץ, וזה קודם כל חוסך הרבה. זה הדבר הראשון. הדבר השני, אני לא יודעת, כל אחת יש לה ילדים בגילאים שונים, אז בוא נשים איזשהו כלל כזה, מה כן בתחום האחריות שלך ומה לא. ככל שאת תפחיתי מעלייך דברים שלא באמת באחריות שלך, העומס ירד, הלחץ ירד, וגם הילדים יקחו אחריות. תכף אני אתן קצת יותר פירוט לנקודה הזו, אבל שנייה אחת יש את העיקרון הזה, כשיש איזשהו תפקיד, יש איזו משימה, אם יש עליה כמה אחראים, בסוף אף אחד לא יעשה אותה. אותו דבר גם כן לגבי דברים שהילדים אמורים להיות אחראים עליהם. אם את תקחי על זה אחריות, הם לא יעשו את זה. ברגע שאת תביני מה כן באחריות שלך ומה לא, ואל תקחי אחריות על מה שלא, הילדים לאט לאט ילמדו ויפתחו את השריר של האחריות, זה גם כן הזדמנות בשבילם, וגם זה יוריד ממך עומס. אז אני אסביר רגע ברמה הפרקטית על מה אני מדברת. אני תמיד אוהבת להגיד ככה, לקחת את המשפט הזה, ילד עד גיל 9 לא חוצה את הכביש לבד. יפה. ילדים עד גיל 9 צריכים יותר את הנוכחות, יותר את העזרה גם ברמה הפיזית לפעמים את עושה בשבילם כשהם תינוקות, וככל שהם יותר גדלים אז את עושה ביחד איתם, עושה לידם, אבל עד גיל 9 צריך יותר את העזרה. מגיל 9, בהדרגה, יש דברים שהם יכולים לעשות בעצמם. יש את המשפט המפחיד הזה, אמא משעמם לי. אז זה משפט שהוא מאוד טריגר, הוא ממש מכניס לפעמים מורים למצוקה, ללחץ, לתסכול, כאילו מה אני עושה איתו עכשיו, איך אני פותר את זה? את לא אחראית על השעמום. את כן יכולה להציע לילדים מעל גיל 9. לתת להם רעיונות. כן, בדיוק. ככל שהגיל גדל, את יכולה ללמד אותם לחשוב. אגב, זו הזדמנות. כי את עדיין עוזרת להם, אבל את כבר עוזרת להם לפתח את היכולות שלהם לעמוד בפני עצמם. אחר כך, בקיץ הבא, הם כבר ידעו יותר מה לעשות. אז יש איזשהו גם כן כלי נחמד, שנקרא צנצנת משעמם לי, ופשוט צריכה לשבת עם הילדים, ממש לתת לזה את הזמן, להקדיש לזה רגע את הזמן, לשבת איתם ולכתוב, כל אחד כותב בפתק מה אפשר לעשות כשמשעמם לי, שמים את הפתקים בצנצנת, וכל פעם כשהם משעמם לו, את אומרת לו, הנה נלך לצנצנת, תיקח משם. זה יופי. זה בדיוק משהו דומה, שאיזה מישהי שעוסקת בפסיכודרמה נתנה לנו ככה באחד האייטמים הקודמים, לא בדיוק, אבל דומה, זאת אומרת, זה כנראה עובד, אבל נותרה לנו ממש חצי דקה לסיום, אז איזה טיפ ככה לסיום. כן, אני חושבת הדבר החשוב הוא הראשון, ואיתו באמת נסיים, תתני לעצמך זמנים ביום שהם רק בשבילך. שרק שלך, וואו, אהבתי. אהבתי את הטיפ הזה, ואולי נעלה עוד פעם לשידור כדי לתת רעיונות מה עושים באמת בזמן הזה שהוא רק שלך, ולא עושים כלים. לא, ממש לא. ממש לא. טליה ניסים, מאמנת מנטלית ורגשית, יועצת חינוכית, מומחית בתחום גיל ההתבגרות, העצמה ומניעת נשירה. תודה רבה על הדברים הנהדרים האלה. זה היה חשוב.